מה שכן אפשר להגיד דבר אחד יפה במקום הזה, המיטה הזאת שנפתחת בשנטיות, בחוץ, עם הרשת. הארסל קורא לזה. הארסל זה זה שאתה שם הלחם, מתיק. איפה, בואי לי, סרבל. מה אתה מתכוון? סרבל זה פאוץ', זה שאתה, יש פאוץ' ויש ארסל. ארסלה, סלסלה. יש גם ארסל שאתה שם הלחם, אתה רוצה תראה על זה? תקשיב, אוברול זה סרבל. סרבל, אתה אמרת סרבל. אז מה דיברת, סרבל? ארסל. ארסל זה מה שאתה מתכוון אליו. אין דבר כזה. זה צריך לבדוק את זה, בכל מצב, זה הכי... יש סלסלה שזה זה שלוקחים דברים, נכון? סלסלה. יש, חשבתי על סלסל. סלסלה זה כאילו סלסלה. אוקיי, יש סלסלה גם? סרבל, מה זה? גם אתה חזור ורוד. אז עכשיו נשאר קרסל. נכון, שזה מה שיש בחוץ. למה אתה צריך להגיד את זה? אני רוצה לדעת בגוגל שיש דבר כזה. טוב, נכנסתי את מונות הרסל. בואו לא מוצא הרסל אחד. אתה ראה חשבת? הרסל, א', רש, סן וכלמי. וואו, נוסיף את הדלפי שלך, הרסל עם א'. וזה מה שאני עושה. מים. הרסל שלי מים? איזה פחדיך אחי. כמה הרסלים, אתה לא מאמין. אני לא יכול להיות, אני מתלם. שתהיה זה של מחר.